Вот это среднее. Главное, это вот это красное. А это мгновенное значение, оно может быть разное. Оно очень сильно разнится бывает. הפיצוץ המסתורי בתחילת החודש בבסיס צבאי בצפון רוסיה שגרם לעלייה ברמות הקרינה באזור ממשיך להדאיג את התושבים. הסרטון הזה הופץ ברשתות החברתיות ברוסיה ולכאורה רואים בו קצין צבאי רוסי שמנסה להרגיע את אנשי המקום. то ни одного из перечисленных мной поражающих факторов ядерного взрыва и ядерного оружия здесь не было и нет. גם שבועיים אחרי הפיצוץ, התושבים באזור הים הלבן נשארו בלי תשובות מספקות. הקרינה לפי גורמים מקומיים עלתה מיד אחרי התקרית. жителям Северодвинска разослали сообщение с рекомендациями не покидать помещение из-за кратковременного повышения радиационного фона. אבל נשיא רוסיה ולדימיר פוטין טען רק לפני יומיים, כי ממש אין סיבה לדאגה. никакой угрозы там нет, и никакого повышения фона там тоже не существует. туда на Отправлены были эксперты, в том числе независимые эксперты, которые контролируют сейчас ситуацию. ברוסיה זוכרים היטב את האסון הגרעיני בצ'רנוביל ואת ההשפעות ארוכות הטווח שלו. בפיצוץ הנוכחי נהרגו לפחות 5 מדעני גרעין, והם זכו להלוויה ממלכתית ומפוארת. אבל הקצין הצבאי בסרטון מתעקש, אי אפשר להשוות בין האירועים. все там пытаются сравнить Чернобыль. Я был в Чернобыле в 86 году. Это взрыв колоссальной мощи. Это люди, которые исчезли. Они на молекулы развалились. ובזמן שהמקומיים מנסים לוודא שהם לא נתונים בסכנה מיידית, העולם ממשיך לשאול את השאלות הגדולות יותר. מה בדיוק בדקו שם בבסיס הרוסי? האם מדובר באותו טיל גרעיני מפחיד שפוטין דיבר עליו בשנה שעברה? זה שיכול להגיע לכל נקודה על פני כדור הארץ? ובכן, אנחנו שבועיים אחרי האירוע והשאלות נשארו רבות יותר מן התשובות. ואם נסתמך על תקריות עבר שקשורות ברוסיה, כך זה כנראה גם יישאר.